יש לי יום הולדת, אני חושב על איך עברה שנה, על כל מה שעברתי ואיך כלום לא השתנה. יש לי יום הולדת, וזאת תמיד אותה המסיבה, איך עברו לי השנים וכבר רואים על הפנים. יש בי הרבה מנגינות, קיביתי את כל הנרות, עשן ואורות, אלפי משאלות. זמן לא עוצר לו לרגע קטן, עוצם את העיניים מכאן, זה רק לעלות, זה רק לגלות. אין חגיגה גגה, בלי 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 הוגה גגה. יש לי יום הולדת, איזו מסיבה, מי שבא בא, ברוך הבא. אין חגיגה גגה, בלי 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 הוגה גגה. יש לי יום הולדת, איזו מסיבה, מי שבא בא, ברוך הבא. כל החברים הגיעו, פתאום כולם הופיעו, קנו לי מתנות. אני מרגיש כמו ילד ואני לא רוצה להשתנות. יש לי יום הולדת, אני חושב על איך הזמן עבר, אני חוגג היום ולא חושב אף פעם על מחר. יש בי הרבה מנגינות, קיביתי את כל הנרות, עשן ואורות, אלפי משאלות. מצד אחד לבד הייתי מלך, מצד שני איתך אני ישן בצד שני של המיטה, שאלות עולות בלי הרף והפרצוף שלך חמוץ מתוק. עזבי יוצא לרוץ רחוק, קצת לשתוק, איך אני יוצא מזה עכשיו? מנעני לי מילי, מתי כבר תעני לי? זה לא קרה עם נילי וגם לא עם אחות של הסיוון. נסענו ליוון, הדלקנו מנגל קצת עשן, הוצאתי את הגיטרה, שרתי שיר ישן נושן. אם תזכרי אותי סיוון, אוי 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 אוי, אם תזכרי אותי סיוון. כשתגדלי ותהי לגברת עם ניסיון שרחש בחיים, היש סיכוי שאותי את זוכרת, היו לנו זמנים יפים. נפגשנו במסיבה, היית נהדרת, שיער גולש ועיניים תמימות. אני ניגשתי, את אמרת לא הערב, אוהב אותך בין השורות. אם תזכרי אותי סיוון, האם תקדישי לי קצת זמן? עכשיו כשאת הרחק מכאן, אם תזכרי אותי סיוון, האם תקדישי לי קצת זמן? עכשיו כשאת הרחק מכאן, נפרדנו בתקווה חשבתי שאני רואה יותר מדי, אולי אשיר לך כך את שיר הדנדילייט,
חשבתי שאני רואה יותר מדי, אולי אשאיר לך. קח את עצמך בוא נברח אל מקום בו השמש תזרח עלינו, היא עוד תזרח עלינו. אין לי ספק שנוכל לתקן ולתת לניגון לכוון אותנו, הוא יכוון. אתה יודע יש מקום אי בודד ואליו אני רוצה ללכת, אין מקום לפחד לאבד את עצמי בדרך, לומד מכל מה שהיה ויותר לא עוצר, לא נוגע בזמן, מחפש לי מהות רגע אושר קטן. יודע מישהו איתי כאן, מישהו איתי כאן. קח את עצמך בוא נצרח על מרפסת נרקוד ונשמח רק שנינו, איך נשמח רק שנינו. שמע, לכל שאלה יש תשובה, אתה מאיפה אתה בא אלינו ולאן תלך מי יודע, יש מקום אי בודד ואליו אני רוצה ללכת, אין מקום לפחד לאבד את עצמי בדרך, לומד מכל מה שהיה ויותר לא עוצר, לא נוגע בזמן, מחפש לי מהות רגע אושר קטן. יודע מישהו איתי כאן, מישהו איתי כאן, כמו משוגע לא יודע לאן, כשהרגשתי לבד איך זרקת סימן. יודע מישהו איתי כאן. התחיל. התחלת? לא, אני מתארת לו. מזל טוב. צריך כאילו, יש איזה קטע שיר כזה שצריך לא, לעשות? רק לברך. לא עושה נחיל או משהו? רק ברכות טוב. היי שיפי, אני לא מאמינה שאני מברכת אותך לגיל 40, אני בשבח והודיה לבת הספונים שלנו, הקטנה. מזל טוב. יום הולדת שמח. מאחלות לך את כל הטוב שבעולם. המון אושר ובריאות ואנחנו נעבוד אותך. סיוני, אוהבות אותך מלא. סיוני המאמנת שלנו, הבימאית הנצחית שלנו. מזל טוב לך ליום הולדתך. בריאות ושנה קסומה ושלווה ורק נחת ממשפחתך האהובה. מזל טוב ממי. אהובה, מזל טוב. אני מאחלת לך שתמיד תהיי מאושרת ותשמחי ותחגגי ותטוסי מלא, אבל אל תסגרי לבד את הטיסה. אוהבת אותך מלא, אהובה שלי. של אימא שאוהבת, שגאה, גאה בכל מה שעשית. וביצירה הכי גדולה שלך, שזה שלושת הנסיכים והנסיכה המהממת, שהם גולת הכותרת, ואלון לצידך, שהוא הנסיך שלנו, באמת אין עליו, אוהבים אותך ואותו ואת הילדים, ומברכים אתכם לבריאות טובה, לנחת, לשפע, ורק טוב מאמי, מאחלת לך את כל הטוב שבעולם. חיים שלי, אז אחותי, לא להאמין, יום הולדת 40, לפני 2 דקות בלבד העברנו פתקים מתחת לדלת השירותים, ולפני דקה הכרחת אותנו להשוות עם התרזה כמו כל ילדה שנייה ברחוב, ולפני שנייה כמעט טסנו לדרום אמריקה לטיול הגדול, והנה את בעיצומן של חגיגות גיל 40, עם בעל מדהים, ילדים קסומים שיהיו בריאים, וגם אנשים, ים אנשים שאותך אוהבים. מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, בריאות, אושר, נחת מכולם. תישארי לי בדיוק כמו שאת, העוגן, המשענת, אור וגם מפלט. תודה להשם עלייך, שישמור עלייך, שישמור על כל יקירייך. את אחותי השלישית, אוהבת אותך, הכי בעולם, שרק יהיה לך טוב ושנהיה מאושרות ביחד לעד. סיוני, אני מאחלת לך שתמיד תמיד תמיד תהיי מאושרת, תהיי שמחה, שבאמת אני אוהבת אותך שאין דברים כאלה. את
שאת אישה מדהימה, יש לך אוזן קשבת, תמיד את העצות הכי טובות שאת נותנת. וזהו, אני אוהבת אותך המון. אוקיי, אמא לא השאירה לי הרבה מילים לדבר, אני מאחל לך עוד 40 שנה כאלו. אמן, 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 אמן. עם הילדים, עם הבעל, עם כל המשפחה העוטפת, עם האהבה שיש לך אלינו ואנחנו אלייך, עם כל האהבה של כל המשפחה. באמת, אין אושר יותר גדול. באמת, רק טוב, וברכות, ואנחנו אוהבים אותך עד סוף. נשיקות. נשיקות. מזל טוב. עד 120, הרבה אושר, בריאות. יש לנו עוד הרבה שנים של חברות טובה. סיבה, אני אוהבת אותך מאוד. מרגש להגיע לשלב הזה בחברות. מאחלת לנו עוד הרבה שנים של חגיגות ומפגשים וילדים מזל טוב. מזל טוב. צפקיקה, אני לא מאמינה שהגענו לגיל הזה, שאנחנו כבר בנות 40 עוד מעט. צפקי, את היית הזיכרונות ילדות הכי יפים שלי, ועל זה אני תמיד אגיד לך תודה. את היית האחות שמעולם לא הייתה לי. אני אוהבת אותך עד אין סוף. אני מאחלת לך שנה מדהימה, שנה של אושר ונחת עם הילדים המתוקים שלך, הרבה הצלחה בעבודה, המשך זוגיות נפלאה עם אלוני, ושכל החלומות שלך יתגשמו. אוהבת אותך אחות. מאחל לעצמי, לא האמנתי שאני אגיע ליום כזה שאני אוכל לאחל לבת שלי שהיא בת 40. כשאני הסתכלתי על גיל 40 תמיד זה נראה לי כבר זקנים, ועכשיו הקטנה שלי היא בת 40. ולציין גם את המשפחה שזכית לה, המשפחה השנייה, שהם כמו אחים, הם אחים שלנו. וזה גם זכית באיך שאומרים במפעל הפיס. מזל טוב ליום הולדתך, בריאות, נחת. את הבחורה והכלה והאישה והאימא הכי מדהימה שיכולתי לבקש לנכדים שלי, לבן שלי ולנו ולכל המשפחה. אוהבת אותך המון המון המון. לכלה שלנו סיוון המתוקה, חמודה, מהטובת לב. אני מאחל לך חיים טובים, שקטים, חיים טובים עם המשפחה המקסימה שלך, עם הילדים, עם בעלך האוהב, עד 120 וכל טוב. זו שלא ניתן להתעלם ממנה כשהיא חולפת במסדרון, וזו שתמיד הכי כיף לדבר איתה והיא עושה טוב על הנשמה. לשותפה המושלמת שלי לענייני גיבוש ותרבות. מזל טוב גדול, את נכנסת לעשור מדהים. זכיתי שאת חלק מחיי, ואני מאחלת לך שתמיד תמשיך לזרוח ולהעיר כמו שרק את יודעת. 20 שניות. מה יעשו לנו? כאילו, יעמידו אותנו בפינה. תמשיכי. למה? זה טוב. אני אומר לך זה טוב, זה מעולה, זה מצוין, תקשיבי, ישימו את זה איזיז. סיוונוש, מזל טוב מותק, לאישה הכי אמיתית, מיוחדת וטובה שיש. מאחלת לך בריאות טובה, שלווה, נחת מהמשפחה. וזהו, מאחלת לך רק טוב, ושמחה ואושר. איזה אור מופלא, מביאה איתך כל יום לעבודה. הנוכחות שלך משמעותית לכולם, מלאה בכנות, סובלנות, אהבה, בצחוק ובשמחה. ואני רואה עד כמה חשובה לך חברות טובה ועד כמה את אהובה. יש לך יכולת נדירה להתחבר לכל אדם ולקבל את השונה. יש לך לב ענק וטוב, מלא בנתינה. זכינו בך בגדול. ארוכה בנשים, איזה כיף שהגעת לגיל 40, בסוף אנחנו מושיבים לך את החלום ויהיה לך סרטון. נפגשתי שתדעי שבשבילי, את הבית, הלב, הילדות, הנערות, את הקרמבו, הג'ינס, המסיבה, ושבחו, הכנרת, אילת והכל. אוהבת אותך, מזל טוב. ומקסימה וחכמה וטובת לב. אני מאחלת לך את כל הטוב, את כל הברכה. שלני, תגידי מזל טוב לסיוון. היום יום הולדת, היום יום הולדת. סיוון המהממת, החברה האהובה שלנו. אני מאחלת לך שירד לך מהשמיים בצינורות של שפע, בריאות, שמחה, נחת. אוהבים אותה. סיוון, מזל טוב ליום הולדתך ה-40, נשמה שלנו. כבר מכיר אותך מגיל קטן, צעיר, שהיית פרגית קטנה. שאר המשפחה לא יכלה, לא היה להם זמן, והם לא באמת רצו להשתתף בסרטון הזה. סתם. סיווני, אהובה, מזל טוב.
אוהבים אותך. אבל הילדה הכי יפה שיש. אז אני מברכת אותך בכל הטוב שאפשר. ואת יודעת כמה את חשובה לי. ואיזה אדם מיוחד את. אישה חכמה, רגישה, נדיבה, עוצמתית, יפה, מצחיקה. את כל כך מיוחדת, ואת כל כך אור גדול בעולם הזה. מתה עלייך, מזל טוב. סיוון היקרה, מזל טוב, עד 120, אנחנו אוהבים אותך, ותצליחי בכל מעשה ידייך. עד 120. סיוונוש, אולי לא נולדנו לאותה אימא ולא לאותו האבא, אבל את מרגישה כאילו את אחותי בלב, בנשמה. את החברה הכי טובה שהייתי יכולה לבקש. את פשוט המתנה שלי, שלנו, של כל המשפחה. אוהבת אותך המון. אוהבים אותך, אוהבים אותך, אוהבים אותך. לא ידעתי שיש לך יום הולדת, אז רציתי לאחל לך המון המון מזל טוב, בריאות, אושר, שמחה, ושתלכי בדרך שלך, עם הלב שלך, מי שאת, כי את באמת מלכה, את מעוררת השראה. רציתי להגיד לך שאין כמוך בעולם, יש לך לב זהב, רציתי להגיד לך שאת מושלמת. אוהבת הכי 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 בעולם, יאללה, כוכבת. יפה שלי. מזל טוב דודה שלנו. מאחלים לך את כל הטוב שבעולם, תמשיכי להיות אישה מהממת, יפה, מוכשרת, מדהימה, רגישה טובה, אימא מהממת, אישה נסיכה. לאלוני היקר, אוהבים אותך מלא, מאחלים לך בריאות ואושר, גוף ונפש, ורק טוב ורק בשורות טובות ונחת ואת כל הטוב שבעולם, אוהבים אותך מלא מלא מלא. אוהבים. סיווני, אחותי היקרה, מאוד. מזל טוב מאמי שלי ליום הולדתך ה-40, שיחול בעזרת השם עוד 6 ימים בי"ט באייר. יום אחרי ל"ג בעומר. את נולדת בימי השמחה של ספירת העומר, בימים שאפשר בהם להתחתן ולהסתפר ולשמוח בעיקר, וזה מחייב. אני אוהבת אותך, מאחלת לך שמחה תמידית, ובביאת המשיח אנחנו לא ניפרד לעולם. חיים שלי, אוהבת אותך. חצי שעה בגלל. לחיים. סיוון היקרה, המון מזל טוב, עד 120. מאחלים לך המון אושר, בריאות, הצלחה. הכי חשוב שיהיה לך נחת מהילדים, נחת מאלון, נחת מכל המשפחה. אוהבים אותך המון. אמא היקרה, מזל טוב ליום הולדתך ה-40. אוהב המון, תישארי כמו שאת, אמא כזאת מפנקת ובכללי אישה מדהימה. כל מי שמכיר אותך פשוט מתאהב בך, ושיהיה לך המון שמחה, אהבה, נחת מהילדים, עוד שעות שינה קצת ככה בפנן, ויאללה. מזל טוב, ואגב, את לא נראית 40. אהובה שלנו, יפה שלנו, מזל טוב ליום הולדת ה-40. מזל טוב אימוש. שאלוהים ישמור אותך וייתן לנו עוד שנים רבות וארוכות ויפות ושמחות ובריאות, בעזרת השם. אין עלייך בעולם, אנחנו אוהבים אותך הכי שיש באמת, ושהשם ישמור אותך. אוהבים. שם. אמא, אני אוהב אותך, מזל טוב, שיהיה לך יום הולדת שמח, ושיהיה לך מלא עוגות, ושיהיה לך מלא מתנות. ואני אוהב אותך. ושיהיה לך המון מזל טוב. רק מה שאת אוהב